בואו, הלילה והיום של שבת הוא זכור ושמור כאחד של שבת. ביום כל יש ביניהם פירות, אבל בשבת הם כאחד. ועל כן כתוב בלוחות הראשונות, זכור את יום השבת לקדשו. ובלוחות האחרונות שמור את יום השבת. כי זכור ושמור כאחד הם. למה? כי זכור לבחינת הזכר. שהוא זעיר אנפין. עברנו לעמוד קוף כף חט. ושמור לבחינת הנוקבה. זה זעיר אנפין. וכולה, אחד הוא. והכל אחד הוא. בשבת יש אחדות בין הזכר לנקבה. מכיוון שיש בחינת סוכת שלום. והנר עוזר לשלום. מהו הנר? שצריך להיות תענוג בשבת. לכן צריך להתענג בשבת, שהתענוג מחבר, אם הוא בקדושה. ומכאן לקחו את הרצון להתחבר דרך תענוג, אבל אם הוא לא בקדושה, אז ברגע התענוג מתחברים לרגע. אחר כך זה מביא לפירוט גדול. לכן השאיפה לשלום, לאהבה, עוברת דרך תענוג. אבל התענוג הזה שרוצים, אם הוא לא בא בדרך של קדושה, דרך אישה קדושה, דרך אישה קדושה שמדליקה נרות שבת, לא דרכה בא התענוג, אז התענוג מביא לפירוד אחר כך. אבל אם רוצים חיבור, צריך תענוג של אישה. אשרי הם ישראל שהם חלק הקדוש ברוך הוא. זה היינו חלק אלוקא ממעל, שהוא מבחינת נשמה. גורל שלו ונחלתו, עליהם כתוב אשרי העם שככה לו. שככה אומר הרי הקדוש גימטריה משה. אשרי העם שאדוני אלוקיו. עד לפה המאמר של סוכת